ועקב הקורונה הזאת שבאה אלינו, עקב הקורונה, אני נפלתי בקשיים, נפלתי לקשיים מאוד. הבנק הלאומי שאני 40 שנה שגרף וגנב ממני הרבה ריביות, הלך הוריד לי את המסגרת מ-500 ל-0. והוא רוצה את ההלוואות שלו, אפילו ערבו את המדינה על ההלוואה, הוא לא נתן לי ולא רצה לתת לי. לא נתן לי הלוואת מדינה, הוא גרף ממני 40 שנה ריביות, תמיד שילמתי בזמן, תמיד שילמתי מיסים, אם זה מס הכנסה, אם זה מס ערך, אם זה ביטוח לאומי, שילמתי בזמן כי בחרתי שיעשו לי כנסות, אני לא בשביל זה. חרשתי את המדינה יום ולילה, בחורף, בקיץ, בפקקים, בתקלות, בכל הדברים. לא אכלתי לפעמים, לא השתנתי לפעמים. אני עכשיו שבא הזמן שאני צריך עזרתכם, אתם לא מסתכלים עליי? ישנם בתוך היישוב שלי שני חברי כנסת, בתוך היישוב הקטן שלנו, ובתוך היישוב הקטן שלנו אחד מכיר את השני, והמגרש שלי איפה שאני מכנה את האוטובוסים בדיוק בכביש הראשי בצומת דרכים של כמה יישובים. הרי אתם עוברים כל יום, אתם רואים את האוטובוסים עומדים 5-7 חודשים, לא זזו, לא כואב לכם? לא מזעזע אתכם? מה מזעזע אתכם? המשכורת שלכם? הפרייבט שלכם על חשבון העם? הנהג שלכם על חשבון... זה מזעזע אתכם? הרי יש מחירות 404 חודשים, אז תפנו לעם? אתם תפנו לעם? אני צריך עזרתכם, אני וחבריי. אנחנו אכלנו אותה חזק מאוד, אנחנו ענב שלנו אכל אותה הכי חזק בעולם. האוטובוס שאנחנו הולכים לקחת הלוואה מהבנק מיליון שקל היה נותן לנו, בגלל שאנחנו היינו חמורים שלו, ילדים טובים שלו, עלה לנו מיליון שקל, האוטובוס משרת אותנו לפי החוקים 10 שנים, כולל ביטוח, אני מפסיד על כל אוטובוס 150 אלף שקל בשנה. והאוטובוס אחרי 10 שנים אנחנו הולכים לזרוק למפעלי בלדה. אנחנו צריכים את העזרה שלכם עכשיו, עזרנו לכם, נתנו לכם את הנשמה, שילמנו מיסים, שילמנו מס ערך, שילמנו ביטוח, בשביל מה יש ביטוח לאומי? אתם תפסתם אותי עכשיו בדיוק, אני הולך למכור את הפרייבט שלי, אני מכרתי חלקת אדמה בשביל לחסות חובות, אני לקחתי את ההלוואות, את החסכונות של הנכדים שלי, כי הילדים ראו אותי במצב לא טוב, מצב לא בריאותי, אני ירדתי 10 קילו במשקל מאז הדבר הזה, רבונו של העולם. אתם רוצים לרצוח אותנו? אנחנו אזרחים טובים, נאמנים, המדינה הזאת בלב. עבדנו, אני עובד מגיל 16, אני לא למדתי עד באוניברסיטה, לא היה לי כסף ללמוד, עבדתי יום ולילה, במקום לעבוד 12 שעות עבדתי לפעמים יומיים, לא חזרתי הביתה, לא השתנתי, לא אכלתי. סימון, למה אתם לא מסתכלים על רבונו של העולם? סימון, אתם מתעסקים, במה אתם מתעסקים עכשיו? במה? תתעסקו בעם.